יש לי פעם סרט שעשה תלמיד בשם אנר פרמינגר, ובו כל מה שרואים זה איזה יום עובר על האישה, החל מהבוקר כשמתחילה לסדר את המצעים על המיטה, דרך שטיפת הריב. תצא לי טובה, תסגור לי את הדבר. תמר, כך נראית אישה חרוצה. גבי מואטי, יגאל הרובס, שרון ובר שי, אחראים על הלבוש, חייזר, שהוא אחראי עוסק של הגריד, אביחי עוזרה, אילן כץ, עוזר תאורה, אלון שפיר, הבום, עיבא שפיר, המנהלת תסריט, ואושי שהייתה מנהלת תסריט. בואו נדבר שנייה על השחקנים. שנייה, השחקנים הגיעו. אז אני קורא להם לפי סדר הדרגה שלהם, לא. עמוס לוי, כמובן. שמי רבה. אני טופול. אשתו של ליטה שוקו. ולדימיר פרידמן. בוא, ולדימיר, בוא. ענת ארבלי. מרינה שויף, שיש הפחדות. רוצים ככה להודות לשוטרים שעזרו לנו בבאר שבע. רב שלום שהוא הדובר שעזר לנו מאוד, ישראל עשר הזקנים, שאני חייב להודות אישית, לירן נצח וסבי, שעברו ותמכו לאורך כל הדרך, ובאמת, כמו שאמרתי, יש להם תודה רבה. JCS המופלאים, שעזרו לי אישית, יורם מנדל, מירית ומוש, אבי ואורלי, ועם בעל, שזה אנשים שאני כבר עשיתי איתם בזמנו סרט,